אזרחים יקרים, רבים פונים אלינו בשעות האחרונות בוואטסאפ או במוקד 104 ושואלים אותנו מהן ההנחיות ואיך להיערך למקרה של ירי על העורף. נכון לשעה זו, אין שינוי בהנחיות. עם זאת, ישנן 5 פעולות פשוטות שכל אחד ואחת מאיתנו יכולים לעשות כבר עכשיו. 1. בחרו מרחב מוגן שאליו תוכלו להגיע בזמן העומד לרשותכם. 2. ודאו שהוא ערוך ומוכן לשעת חירום. המידע המלא נמצא בפורטל החירום הלאומי. 3. הכירו את הנחיות ההתנהגות בעת קבלת התראה כשאתם בנסיעה ברכב או בשטח פתוח. 4. דברו עם קרובים ובני משפחה, הקשיבו לחששות ותווכו להם את המצב. 5. בדקו כל מידע לפני שאתם מפיצים אותו. אל תפיצו שמועות לא מבוססות והקפידו לצרוך מידע רק מגורמים רשמיים. אם יהיו שינויים בהנחיות, נעדכן אתכם כאן, בפלטפורמות הרשמיות של פיקוד העורף. אנחנו זמינים עבורכם על כל שאלה בערוצי המידע של פיקוד העורף.